מחוגה זה מוצר שיחסית הוא יקר, בטח באיכויות שקורצוול מבקש אותן. אז לכן אני קודם כל מציעה לכם לראות פה, ככה, לראות את ההסברים שלי ולעשות חיפוש, דודים, קרובים, עניינים, ולראות אם אתם משיגים משהו שהוא דומה למה שאני מראה כאן. אם הוא דומה, אתם א' יכולים לצלם ולשלוח לי במייל, אני אגיד לכם אם זה קביל או לא. ובמידה, או אפילו תרצו להביא את זה לשיעור, לשאול את קורצוול ולראות, שווה בדיקה כי זה מוצר יקר. בכל מקרה, מה הוא בחר? אז שוב, הוא בחר כמובן בחוגות של שטדלר, כשיש הבדל בין המחלקה לתעשייתי, לעיצוב תעשייתי, והמחלקה לארכיטקטורה. דבר מאוד מאוד חשוב זה שלמחוגה יהיו ברכיים. מה זאת אומרת ברכיים? אז הנה אני אפתח פה מחוגה אחת ואני אראה לכם. זאת הברך של המחוגה, כאן. אתם רואים, אני פותחת אותה, וכאן יש לי ברך שאפשר לפרק אותה. זה מאוד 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 משמעותי. עכשיו, יש גם מחוגות, אני הבאתי לפה מחוגה שנמכרת בוונטורה, אני יודעת, 10 שקלים בערך, שגם היא מחוגה שמתפרקת לה הברך, אבל היא ממש לא מתאימה. היא לא באיכויות האלה, אי אפשר להגיע איתה לדיוקים שצריך להגיע, וכל המחוגות האלה, לא פה, במקומות אחרים, לא לשיעורים של קורצוול. הרגל מתפרקת, ואז אפשר בעצם להלביש כאן מתאם. המחוגה מגיעה עם מתאם, ואפשר להלביש לה את המתאם, ולהכניס כאן מרקרים, עפרונות מיוחדים, עיפרון 0.5, בעצם כמעט ולא עובדים עם הרגל שהמחוגה מגיעה איתה. היא רגל עבה, שכשאתם עובדים הרבה, העובי שלה משתנה, וזה יכול לשנות לכם את כל הסרטוט. עובדים ב-0.5, מאוד מאוד מדויק, ולכן הברך היא קריטית מאוד. בנוסף, יש פה עוד שתי אפשרויות לדיוק. יש כאן את הגלגלת, שכשמסובבים אותה אפשר ממש לדייק על 0.1 מילימטר, ויש לנו את שני הלחצנים כאן, שאיתם אפשר לפתוח ולדייק גם כן. המחוגות האלה מאוד מאוד מדויקות של שטדלר, ומאוד עקרוני לו שזאת תהיה מחוגה מדויקת, עובדים איתה הרבה. חשוב מאוד שנגיד, אם במידה וקניתם משהו משומש או שמצאתם משהו בבית, שהבורג פה יהיה ישר, אם הוא עקום, זה לא פותח את המחוגה בצורה אחידה, מעוות. תבינו שהדברים האלה פשוט יחסכו לכם לילות של עבודה. כשאתם בלילה לפני הגשה וב-3-4 לפנות בוקר עובדים על שרטוט, הדבר האחרון שאתם רוצים זה ב-3 בלילה לגלות שמה שלא עבד לכם זה המחוגה, ובגלל זה כל השרטוט לא יצא טוב, הפריסה לא יצאה נכונה, אי אפשר לבנות אריזה מהמוצר עצמו. חבל לכם, זה לא שווה את החיסכון, לא פה, לא במחוגה, לא בדברים כאלה. אז זאת המחוגה. לעיצוב תעשייתי המחוגה הזאת היא מספיקה. לארכיטקטורה אריה ממליץ לקנות מחוגה של שטדלר שמגיעה עם מעריך, בעצם מאפשרת עבודה על כתרים גדולים יותר של עיגולים, עם מחוגה שהיא יקרה יותר. ובמקביל אני יכולה לספר לכם שהוא הגיע להסדר עם גרמניה, והם שלחו, זאת אומרת שכל מי שקונה מחוגה עם המעריך יקבל גם עיפרון 0.5 שהוא מיוחד ומותאם למחוגה. זה עיפרון שכבר יצא מהליין, אי אפשר לרכוש אותו. קורצוול מאמין שזה דבר אגדי ומאוד מאוד נוח, ולכן הוא השיג לכם את זה. ממש משלוח מגרמניה שהגיע עם העפרונות לשיעור של קורצוול, וזה נשמע הזוי, אבל זאת האמת, ככה זה עובד אצלו, והעיפרון הזה מתאים למחוגה. אז שוב, לארכיטקטורה מחוגה עם מעריך, לעיצוב תעשייתי אין צורך, זה מיותר. ונעבור לעפרונות.